שבוע טוב חברים, זה רוני מחצ'פורי מאיה, והיום אני הולך להראות לכם איך אני מכין את החצ'פורי הצ'רולי הכי טעים שלנו. אני באופן אישי קורא לו חצ'פורי אול אין, אז בואו נראה. טוב, אז יש לנו פה את הצ'רולי גבינה שלנו, שתכף אני אראה לכם איך אנחנו עושים אותו אול אין בעצם. זה ככה, קודם כל אנחנו פותחים לו את כל הגבינות לצדדים, מפנים קצת מקום, שיהיה לנו הרבה מקום לשים את התוספות הטעימות שלנו, מה שאני הולך להראות לכם עכשיו פה זה רק אצלנו בחצ'פורי מאיה. ככה, יש לנו פה תוספת של גבינה בולגרית, כמובן שזה בתוספת לכל הגבינות העשירות הגיאורגיות שכבר יש בצ'רולי, אבל זה פשוט אקסטרה של שכבת פינוק נוספת, שכולם אוהבים פינוק, ומי כמו הישראלים אוהבים שכבות פינוק, אז זה אנחנו. יש לנו גאודה בולגרית, פטריות טריות, בצל מטוגן. כל זה מתווסף לטעמים מיוחדים מאוד שיש לנו כאן בצורה הכי טעימה שיכולה להיות. קבלו את זה בנוסף עם פטריות טריות ובצל מטוגן. מלא איזה בצל מקורמל. חבל שאתם לא יכולים להריח את זה. את האמת אתם יכולים להריח, אתם פשוט צריכים לבוא לפה. תבואו, תנסו, תטעמו, תראו, ואחרי זה תגידו לנו מה אתם חושבים. אחרי ששמנו את כל התוספות המעניינות, השארנו את המקום לביצה שאנחנו רוצים שתהיה פה ביצה אלומה. כמובן שהכנו אותה כבר מראש, בדקנו שהיא נקייה, טריה, איכותית. בבקשה, הוספנו אותה לקן שבנינו פה. בואו נכניס אותו לתנור. היידה לתנור, הנה זה בא, הנה זה בא. יאללה. 7 דקות, מחכים לך, חמד מודי, נתראה. טוב חברים, הנה השעון מצפצף לנו, בואו נראה מה קורה שם. טוב, אחרי 7-8 דקות בתנור, סוף סוף המנה שלנו יצאה, תראו מה יצא לנו פה. אז כל זה מפנקים אותו קצת בחמאה, ועכשיו יש לנו גם את התוספות המעניינות שלנו, חמוצים, זיתים, רסק עגבניות, חריף. את כל הטוב הזה ששמנו לפני כן אנחנו מערבבים ביחד עם הביצה האלומה, ותראו מה קורה פה, איך הגבינה נמתחת, מלא, איזה דבר, וואי וואי. לא סתם קוראים לזה חצ'פורי אול אין, כי פשוט הכל באמת בפנים, יש פה הכל. תכף ניתן, נראה מה יצא לנו פה. טוב חברים, עכשיו אנחנו מגיעים תוספת האחרונה, שהיא, יש לנו פה את תבלין הבית שלנו. הופלה, תראו מה זה עושה, נותן לנו קצת צבע, ימי ימי. טוב, אז אם בא לכם לבוא ולטעום את מה שהכנו פה, אתם מוזמנים לבוא אלינו. זה חצ'פורי מאיה במשכנות האומנים שי עגנון 16, מתחם בי-ארט החדש, קומה ראשונה. תראו איזה מרפסת מדהימה יש לנו פה, בא לכם לשבת, משפחה, חברים, יש מספיק מקום לכולם, בואו, אנחנו מחכים לכם.